לפני 25 שנה, כשפתחתי את הבית הראשון, אני שמתי שלט, והיה כתוב שם, השיקום מתחיל מהבית. הבית שבו אנשים גרים, הוא חייב להיות בית שהוא מספק. אם זה בנראות שלו, שאתה נכנס לבית ונעים לך, זה ההתחלה של השיקום שלך. המשפחה שלנו, אז בסוף נולדנו לעולם הזה, ואנחנו חיים את העולם הזה 24/7 שישי, בכל מקום שזה נמצא ונוכח. בסוף שנות ה-90, במדינת ישראל היה בערך 17,500 אנשים בבתי חולים, פסיכיאטריים, ואפס בקהילה. ואז פתחנו את הבית הראשון, שיפצנו וסידרנו וקנינו מיטות, ויוצאים אנשים סדין, כל החיים שלהם היו שם, והיו הולכים ושמים את זה על הגב, ואני אומר, וואלה, איזה ברוך. היה שינוי דרסטי מאנשים שעשרות שנים היו בבתי חולים, וזה מה שקסם לי בסופו של דבר. השינוי שאני מצליח להשפיע. אתם לא תראו את הבתים שלנו ביפו ד'. כל הבתים שלנו הם דווקא בשכונות הכי יוקרתיות. בשינוי חברתי לא יכול להיות שאנחנו נסתכל רק על הכסף, בא בן אדם אומר, אני רוצה לחיות. מסגרת שהיא הלנת חירום לנשים שנמצאות בהתמכרות פעילה. עבורי זאת הגשמת חלום, לקבל כל אישה ללא תנאי, לפתוח לה את הדלת, את הלב, ולאפשר לה בעצם להיות בתוך מרחב נעים ומרפא וטיפולי. יש פה המון אנשים שעושים טוב, המון חברות שעושות טוב, אנחנו עושים טוב, אבל רוצים לעשות את זה גם אחרת.